אני רוצה להקדיש את הדקות הקרובות של ההופעה לספר לכם על זה שאני הלום קרב. להרים את הערב טיפה, להרים את איזה שקט נהיה פה, תירגעו. הכל בסדר, אני בשיקום. בסדר? לא יהיה פה פתאום זה, פלשבק. זה. מסוק! לא יקרה. בסדר? כמעט בטוח. הבעיה עם הלם קרב, תקשיבו, אני לא טמבל, בסדר? אני יודע למה רוב הסטנדאפיסטים לא פותחים עם זה את ההופעה שלהם. כי הם רוצים להתפרנס, אבל... אני חושב שהסיבה שהלם קרב זה נושא שכל כך קשה לנו לדבר עליו, זה בגלל שהלם קרב זו מחלה שקופה. הלם קרב אי אפשר לראות אותו, אבל אפשר להרגיש אותו. לי זה התחיל אחרי השירות. אחרי חומת מגן, נסעתי לדרום אמריקה. ברחתי לדרום אמריקה, עם החבר הכי טוב שלי מהצוות, אורן הסטלן. אני ואורן הסטלן פשוט בחרנו את הנקודה הכי רחוקה בגלובוס שיכולנו חלום בלהות הזה שהיינו בתוכו. וזה עבד. תאמינו או לא. זה באמת, זה עבד. כמה שבועות לתוך הטיול, הנופים, כאילו התחלנו לשכוח את כל מה שראינו. את כל מה שאיבדנו. יום אחד אני ואורן הסטלן החלטנו לעשות טרק בערים של בוליביה. ועשינו טרק מדהים עם נופים מטורפים, רק לא אמרו לנו שלמט ביום זה כאילו 30 מעלות ובלילה מינוס 70. ובאמצע הלילה רעדנו מקור ועשינו מה שהיינו עושים בשירות, כשהיה לנו קפוא איפשהו. נכנסנו לאותו סקש ביחד. ובאמצע הלילה, התעוררתי פתאום, ממין התקף, משהו שלא קרה לי בחיים, ממין כאילו, קוצר נשימה, דפיקות לב, התעוררתי פתאום באמצע הלילה, בתוך הסקש עם אורן המגעיל הזה, פתאום, אורן, הוא נבהל בטרוף, קגן, פתח את זה, אמר לי, קגן, הסטלן הזה ביד השנייה, גלגל ג'וינט, מה קרה, אחי, אחי, מה אתה? קגן, יש לך סלמונלה, אחי. אחי, יש לך סלמונלה. מה, שתית מי חולרה? מה שתית, קגן? וזה נמשך כמה דקות ההתקף הזה. וזהו, ובסופו כאילו... התיישבתי שם על הרצפה, מזיע רטוב. אמרתי לו... אורן, מה זה היה, אחי? אמר לי, סלמונלה, מה זה עוד יכול להיות, אחי? שכחתי מזה, אבל אז, כמה שבועות אחר כך, עוד פעם. ואז זה התחיל להגיע לי כל לילה התקפים האלה. בשלב מסוים אורן נמאס לו כבר, כן? הוא היה קם, הוא אומר, שנייה, אני בא, יושב מרכיב בנק, אומר, רגע, אני מגיע. יושב מולי, איך עושים בנק? רגע. איך? זה רע מאוד החיקוי שלך, מה זה? יש לי מים. מבלבל. אתם שילמתם? תקבלו חיקוי של בנק, בסדר? קגן, יש לך סלמונלה, אתה חייב לבדוק את זה, אתה לא מבין מה אני אומר לך? בשלב מסוים, אני ואורן הגענו לפרו, בטיול, והגענו לעיר גדולה. ואמרתי לו, טוב, תקשיב, אני קופץ לבית חולים לראות איזה סלמונלה זאת, כי זה מוזר, אחי, לא? שהיא מגיעה רק בלילה. ולא מעורבים שלשולים וכלום, כאילו, זה לא נראה לך מוזר?
אמר, לא נראה לי מוזר, אחי. סלמונלה 200%. חבל שאתה הולך. נכנסתי לבית חולים בפרו. הלכתי לפקידה, אמרתי לה, הסברתי לה, יש לי ספרדית מאוד ברמת שפת אימא, כן? אמרתי לה, אולה. נוצ'ה. והיא שלחה אותי לרופא מומחה, כן? רופא. בואו, פרו, כן? קיבל אותי בן אדם עם שן אחת קדמית, זה היה... היה לו הכי הרבה שיניים בבית חולים למומחה. והוא בדק אותי, בשיא הרצינות, כאילו, שן. הוא בדק אותי, ובסוף הבדיקה, הוא כאילו לקח את הכיסא וכזה, התיישב לידי. אמר לי, סניור, esta no salmonella. esta סטרס. הוא אמר לי, אדוני, זה לא סלמונלה, זה סטרס. ואמרתי, מה? כן? הוא אמר לי, סטרס. וזו הייתה מילה קשה לו, כאילו, אז השן זז עלתה וירדה כמו טריס, כאילו. אמרתי לו, לא, אל תעשה את זה עוד פעם, הבנתי מה אתה אומר, הבנתי, סטרס, אל תעשה את זה. אבל התכוונתי, סטרס, ממה? איזה סטרס יש לי? אני בדרום אמריקה, אחי. מה אני לא עושה פה כלום. שיחקתי הבוקר 9 שעות יניב, איזה סטרס יש לי, מה אתה מדבר? היי, סניור, écoutame, por favor. Está stress. está muy serioso, te necesitas respirar. הוא אמר לי, אדוני, זה סטרס, זה מאוד רציני, אתה חייב ללמוד לנשום. והוא כאילו הדגים לו, está como muy realmente así. Que le merece todo el mundo su hermano, que me dice. ואז הוא עבר לאנגלית. אמרתי לו, עכשיו אתה עובר לאנגלית? יכלנו לחסוך את כל האירוע האורתודנטי הזה, עכשיו אתה עובר לאנגלית? הוא אמר, listen to me, sir. Look at me. Every time you do this. It's good you breathe. If it's bad, you breathe. Always breathe. You understand? אמרתי לו, אחי, תקשיב שנייה, נשמה, יש לך שן אחת, אני לא יכול לקחת עצות מפותחן בירה. אתה מבין מה אני אומר? די, נו. אתה רופא, איך אתה הגעת למצב? יש לך שן אחת, אתה לא יכול תחתך עם במבוק, אחי, איך אתה במצב הזה? אמר, סניור, it's very muy serioso. אמרתי לו, סריוסו, נשמה, בוא תקשיב שנייה משהו. אתה יודע מאיפה אני מגיע? מאיזה מדינה? מאיזה יחידה בצבא? סטרס? לך תאכל תחת, אוקיי? קומר. סניור, אמרתי לו, סניור, נשמה, יש לי סלמונלה, אחת הסלמונלות הברורות. זה שאתה לא יודע, שלמדת רפואה, אלוהים, במרכז הרפואי על שם מוגלי, בסדר? זה... יש לי סטרס. יאללה, סלמתוק, נשמה, תודה רבה. ביי, סלמתוק, תודה רבה על העצות המקסימות. לך תטפל בשיניים. ויצאתי מהחדר, פשוט הלכתי. והוא קם אחריי, איש מבוגר, קם אחריי, הלך אחריי לדלת, והתחיל לצעוק בדלת, מהמסדרון, של מסניור! נפלה לו השן, האחרונה.
שעה טובה. הגיע פיית השיניים, נתנה לו צ'ק, כי הוא סיים את כל הסריה. חזרתי לארץ, אחרי הטיול, וההתקפים האלה לא עברו. ופתאום הם לא היו רק בלילה, פתאום הם היו גם ביום. וכל דבר היה מדליק אותם פתאום. הייתי עומד ברחוב פה, היה עובר לידי קטנוע. אמרתי, אני לא יכול להמשיך לברוח מזה. הסלמונלה יגיע גם לארץ, זה ברור שלא נפטרתי ממנה שמה. לא סיפרתי לאף אחד מה אני עובר. בושה, מה זה בוש? פדיחו. לא לאמא שלי, לא לאח שלי, לא לאורן הסטלן, לאף אחד. אמרתי, אין סיכוי בעולם שמישהו, העדפתי למות 100 פעם מאשר שמישהו ידע שמשהו עובר עליי. אמרתי, מה, אני מאלה מהיורים ובוכים? זיבי, בחיים לא, בחיים. וכל פעם שהיה מתחיל לעלות לי הדבר הזה, הייתי דוחף אותו בכוח וצועק לו, שקט. וזה עבד לתקופה מסוימת. אבל זה הצריך ממני להיכנס לתוך ארון. אתם מבינים אותי? עמוק כל כך לתוך הארון, כמו בנרניה. עד ששכחתי בכלל שאני בתוך ארון. חשבתי שאלה החיים עצמם. התחלתי להסתתר, להעמיד פנים. בושה עמוקה מאוד. יום אחד, אני הולך ברחוב, ופתאום אני רואה בחור ששירת איתי ברמאללה, שהיה איתי במבצע, ולא ראיתי אותו שנים. וככה התחבקנו וזה וזה, וגם הוא היה חולה סלמונלה. והוא גילה לי עולם שלא ידעתי על קיומו, הוא גילה לי עולם של התרופה, לדבר הזה. כמו שהוא הסביר לי. התרופה היא שילוב בין אלכוהול לסמים קשים מאוד. והוא אמר לי, אודי, אם אתה רק מתמיד. והתמדתי. אחוש שלוקי התמדתי. כל כך התמדתי, שיש לפחות 12 שנה בדבר הזה שאני לא זוכר אותם בכלל, מרוב התמדה. אתם יודעים, לפעמים יוצא לי, גם לפני המלחמה, אבל במיוחד מאז המלחמה, אני מתנדב כאילו בכנסים על טראומה. נהייתי עמוס תמם של הטראומה בישראל. ואני מאוד אוהב ללכת לכנסים האלה. כי אני פוגש שם אנשים, כי כשהייתי קטן, אותי חינכו. אמרו לי, אודי, גבר אמיתי? גבר אמיתי זה סלע. סלע. הוא עושה כל הזמן, שקט. ורק כשהגעתי לכנסים האלה, גיליתי גברים אמיתיים באמת. מפקדי סיירות, מנכ"לים, שהם מחוץ לארון. ולא רק שהם גברים אמיתיים, הם עושים את הדבר הבלתי יאומן. הם נדיבים לאחרים שמתמודדים. אתם מבינים מה אני אומר? זה גבר אמיתי. בלי ותמיד מתישהו בכנסים האלה עולה אותה שאלה, כשאני מדבר על הסמים ועל האלכוהול ועל ההתמכרויות בכלל ועל הכל, מישהו תמיד שואל, למה תמיד טראומה, מכל סוג, עזבו טראומה מלחימה, טראומה מינית, טראומות דומות, למה זה הולך יד ביד עם אלכוהול וסמים והתמכרויות ותחליפים וכל הדברים האלה? ואני תמיד אומר, רק מהמקום שלי בלבד, פעם באה שאתם שואלים את עצמכם, שאתם ברמזור, ואתם רואים את הנרקומנית מתחילה ללכת בין המכוניות, ואתם אומרת, יגאל, סגור את החלון. לא. אתה יודע מה היא עושה עם הכסף הזה, כן? זה הולך לסמים, ישר. זה תמיד מצחיק אותי, זה הולך לסמים? חשבתי שזה הולך לשוק ההון, ישר, לקרנות סל. ברור שזה הולך לסמים! כמה שיותר סמים, כמה שיותר להשכיח. למה? למה? כי בשנים הכי קשות, עד היום, אבל בשנים הכי קשות שהתמודדתי עם הדבר הזה, היה לי קול בתוך הראש. שהיה אומר לי את הדברים הכי קשים בעולם. לא הייתי צריך בכלל אויבים, כי היה לי אותו. זה השותף הגרוע בעולם. רק הייתי פותח את העיניים בבוקר, והוא היה מתחיל לדבר. ואומר לי, איך עשית את הדברים שעשית? לא מגיע לך לחיות. וכשהייתי שותה, או עושה סמים, הקול הזה נהיה יותר נסבל. יחד, כי הוא פתאום נהיה, איך עשית את הדברים שעשית? לא מגיע לך לחיות, יא גבר.
זה לקח הרבה מאוד זמן, אבל בסוף עשיתי את הדבר הכי קשה מכל הדברים שעשיתי. ביקשתי עזרה. הייתי צריך להגיע להתמכרויות קשות, לאובדנות, ניסיונות אובדנות, הכל. וביקשתי עזרה, ולא תאמינו, העזרה הגיעה מהר. נגמלתי לאט לאט, השתקמתי, הכרתי את אשתי, עשינו ילדים, חלקם אפילו מרצון, השתקמתי. אבל אז הגיע 7 באוקטובר. בשביל כולנו, האירוע הזה הראה לנו אכזריות שלא ידענו על הקיום שלה, ולפוסט-טראומטיים, אני יכול לדבר בשם עצמי ובשם אלפי הפוסט-טראומטיים שפגשתי. הדבר הראשון שהרגשנו זה סכנה. סכנה, באים אלינו הביתה, סכנה. התחלתי לפזר סכינים בכל החדרים, פיזרתי, מי ישמע אני סמוראי, כן? מה אני כבר קלף למחבל תפוח, אני אגיד, אתה אוהב עם קליפה או בלי קליפה? יש לי נושא. הלכתי, קניתי, יש לי לידי דקטלון, קניתי 2 אלות בייסבול. באתי, זרקתי עליו למוכר את הכסף בפרצוף, ואתה תביא 2 אלות בייסבול. הוא אמר לי, רגע, שנייה, זה מגיע עם כפפה, זה סט. אתה רוצה את הכפפה? אמרתי לו, מה אני אעשה עם הכפפה? תראה מה אני אבוא למחבל, אני אעשה לו, ככה. ישבתי במרפסת שלי עם 2 אלות בייסבול שלי. שמתי אוזניות באוזניים חדשות, 24 שעות ביממה, בלי שינה, בלי כלום, סכנה. הפסקתי לתפקד כאבא, כבעל, הכל. לילה אחד אני יושב לי עם העלות בייסבול שלי, פתאום אני שומע זרד לידי. הסתובבתי, שמאלה! אשתי עמדה בדלת, כזה, בלי חזייה. לא יודע למה זה היה חשוב להגיד את זה, אבל... כנראה זה אחרי, לא יודע. מוזר מאוד שזה יצא לי מהפה. היא אמרה לי, אודי, מה אתה עושה? אמרתי, חדשות. אמרה לי, אתה לא לישן? לך לישון. אתה איך לישן? סכנה. היא התקרבה אליי, שמה על היד, אמרה לי, אודי, לא, יש לך ריח, באמת, שיהיה לי בריא. איבדת את זה. אני פה. בוא תעשה את הדברים. מה אתה רוצה? אתה רוצה מים? אתה רוצה רגע לנשום? ואיך שאמרה לי לנשום. נזכרתי פתאום. It's good you breathe. It's bad you breathe. Always breathe. אמרתי, לא אחר הזה עוד פעם, די. אבל לא הייתה לי ברירה. היא אמרה לי, אודי, אני פה. אני איתך, מקסימום, אשפוז. אמרתי, טוב, יאללה, נו. היא אמרה לי, בוא נתחיל בגוד. אמרתי, יאללה, בגוד. אמרתי לה, מה גוד? אמרה לי, הילדים? אמרתי, לא, משהו, היה לי משהו אחר. מה היה? טוב, שכחתי, נו, הילדים, סבבה. אמרה לי, אם אתה מתבדח, אז זה כבר המצב שלך טוב, אמרתי, לא מתבדח, בשום צורה. אמרתי, יאללה, it's good you breathe. פתאום ראיתי אותם, את הילדים שלי. it's good you breathe. אמרתי, הם אמיתיים. אבל אז הגיע הבד. ולמרות שעבר כל כך הרבה זמן, זה כמו השיר של אביתר בנאי. יש מגירות שאני עדיין לא פותח. אבל אמרתי על החיים ועל המוות, יאללה. בוא בד, בוא יא זין, בוא. והכל בא. כל הכאב, הזיכרונות. כל מה שאני מנסה להסתיר כל השנים, הכל. אבל פתאום שמתי לב למשהו.
שיש בתוכי כאב. בכולנו. והוא לא הולך לשום מקום, אף פעם. והוא כאילו רוצה שאני אראה אותו. אבל כבר 20 שנה, אני אומר לו, שקט. אז נתתי לו לבוא עד הסוף. כל הפרצופים, כל הגעגועים, כאב. ולא מתתי. עכשיו אני בטוח שאתם שואלים את עצמכם, למה אני מדבר על דבר כזה במופע סטנדאפ באמת, ומסכן ככה את העובר ושב שלי בפרסיה? כי זה חשוב לי. כל כך חשוב לי. כי הדבר הזה, חבר'ה, הוא לא רק שלי. לא יהיה בית בלי הדבר הזה. אנשים שהיו, אנשים שחילצו, אנשים ששמעו, אנשים שאיבדו, אנשים... אבל אני לא רוצה להלחיץ, הפוך, אני רוצה להגיד משהו טוב. הדבר הזה גדל בחושך, בבושה, בדממה, כשלא מדברים עליו. הוא מתרבה, אתם מבינים? בבושה, הוא מתרבה עוד ועוד ועוד ועוד, אבל מת מהר מאוד באור. והאור זה אנחנו. ואני מקווה שאתם מבינים על מה אני מדבר. וגם אם לא, הכסף כבר נסלק.